אז מה קורה חברים? כאן הוואי, בעוד סרטון חדש. אנחנו פה במשחק חדש שהורדתי, הבאתי גם חבר שלי, קוראים לו אורל, אולי אתם מכירים אותו בסרטון קודם. אורל, תגיד שלום. מה קורה חברים? כאן זה הסרטון השני שלנו, חלק 2, פעם קודם משחקנו ולורנט, עכשיו אנחנו משחקים משחק, אנחנו קוראים לזה Content Warning, זה משחק סוג של אימה חדש שיש עכשיו בסטים, אז אל תשכחו לקחת אותו. זה משחק, אנחנו הולכים להיות יוטיוברים גם במשחק, אנחנו צריכים ללכת למקומות מוזרים, לצלם שם דברים, אנחנו מקבלים כסף. אז בלי הרבה דיבורים, בוא נתחיל בסרטון. ללכת למקומות מוזרים, לצלם שם דברים, אנחנו מקבלים כסף. אז בלי הרבה דיבורים, בוא נתחיל בסרטון. בוא נתחיל, עד ככה עושים לייק וסאב לסרטון. יאללה רוצה. הנה יש לי לקחתי כמה מצלמה. תביא את המצלמה. אחי, קבל, בוא. תראה, לקחתי 2 פנסים. תביא פנס. את יכול לזרוק דברים בקיו. עד ככה עושים לייק וסאב ולשתף את הסרטון ולשלוח ולרשום לנו בתגובות מה עוד נשחק. אז יאללה, בואו נתחיל. המצלמה תוכל לעשות. אוקיי חברים, אז בערך עכשיו זה משחק די מוזר, אתם לא כנראה הרבה מכירים אותו. עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה מנקודת מבט שלי, כדי שאני אוכל להראות לכם איך אנחנו משחקים. הנה, כפי שאתם רואים חברים, עכשיו אתם מהנקודת מבט שלי. אתם רואים, יש לי כאן את המצלמה, שאני יכול לצלם בסרטונים, ואני יכול לעשות פה סלפי, תראו איזה חתיך אני. הנה נורא מאחורה. אני יכול להדריפ אותה בקיו, יש לכם פה הכל בצד, אני עושה זום על עצמי, זום על דברים. אני יכול לצלם ויש לי פה סוללה, אז חברים תישארו איתנו עד הסוף. נמשיך. אז בלי הרבה דיבורים חברים, יאללה בוא נמשיך. בוא נראה. אוקיי, מה אמורים לעשות פה? הנה בוא נראה, כאן נראה לי זה המקום שעורכים סרטונים, ויש משימה בצד. Enter, זה דייבל, הנה יש כמו חללית נראה לי צריך. הנה בוא. הנה, כנס פה לחללית. אני מפעיל. יאללה. למה אתה לוחץ זוז? אתה צריך לסגור את הדלת, אתה לא יודע מה אתה מדבר. 3, 2, 1, שיגור! זה לא, אחי, זה סאבמרג'. אנחנו מטביעים את עצמנו במים, אחי, אנחנו תחת המים. אכפת לי! וואו, מה הכל אפור? זה פתאום נראה מטריד. אורל, תאפור. אני אצלם תמונה שלך, תראה איזה חתיך. מה קורה? תראה איזה חתיך אני. יאללה. בוא נפתח את הדלת. בום, יו! איזה חזק. לא זכר את זה שם, אחי. אני צריך לצלם. בוא. איך שאתם רואים חברים, אנחנו עכשיו באוקיינוס. אנחנו רואים פה שאני לא יודע איפה אנחנו. בניין שלנו מושג. איך מדליקים אותו? הנה ככה. מה זה? עם הלב מלא. עזוב אותי. מה זה? אורל הצילו, הוא רודף אחריי. עם מלא. הנה הוא חוזר, תיכנס לחללית. אתה בטוח? כן, בוא לחללית. לא נאמני, אבל לא רואה אותו. הנה הוא אחי. הוא שם. לך מפה, קישת, מה אתה מפריע לי? מה זה? זה מיקסר. מיקסר, תחזור פנימה. אורל, אל תשכח שיש חמצן. עזוב, בוא נחזור לחללית, אחי. חכה אל תפחד, אורל. לא מפחד, אחי, היה פגישה לא נעימה עם המיקסר. למה יש מיקסר? הפחד הכי גדול שלי. מיקסרים. תדעו חברים, מיקסרים זה דבר מסוכן. אוקיי חברים, נעשה את זאת פעם. תמיד יכול לרצוח אותך. אוקיי, אז חברים, ככה המשחק עובד, אנחנו נכנסים למקומות, מצלמים סרטון. רק שתדעו, בחינם בסטים אם מישהו רוצה להוריד אותו. הוא בחינם לזמן קצר. כן. לא אופה, מה זה מתחיל לרדת הלילה. הולך להיות גם פה משהו מפחיד. מה זה? יש כאן איזה חללית, בוא. זה לא חללית. סתם משהו. בוא נראה, אני הורס. מה זה, אורל? יש פה איזה משהו. הנה, אני מפריד פה את האייטם, חכה רגע. איפה אתה? הנה אתה... צילמת את המיקסר?
אני מעלה את זה לספוקטיוב, אחי. תביא. חכה, אני מעלה את זה לספוקטיוב. תביא, אני רוצה לעלות, תביא. הנה, לא, הנה, שמתי את הדיסק. הנה, תראה. שאנחנו הולכים לראות, תראו איזה תגובות, לא תשכחו, גם אתם לרשום כאלה הנה, תגובות. תראה, חכה. לרשום תגובות. אחי, תראה 70 צופים. ככה, צריך שהסרטון יגיע לכזה סכום. אחי, אתה רואה את זה? כן. אחי, תראה, יש להם 200 צופים. חברים, אל תשכחו להיות כמו האנשים האלה. לשטוח את לשים דברים. לייק סאב ולהשאיר תגובה, תראו. תשאירו את זה גם, חברים. ככה אני... תשאירו תעשו לייק, כזה חברים, אם כמות. אתם... כן, חברים, אל תשכחו להשאיר לייק סאב ולהפעיל את הפעמון, או ולשתף. שהמיקסר הזה יבוא ויאכל אתכם. ואל תשכחו לשתף את הסרטון לחברים. או שהמיקסר יבוא ויאכל אתכם, חברים. בדיוק. אל תשכחו להגיב בתגובות, מאוד לשחק. יודע מה? אני אעשה תוכנית, יש לי רעיון. אני יודע איך לעשות פארם לכסף. יש לנו 50 ש"ח. הנה, עשינו 51 דולר. 51 דולר. יאללה, אחי, בוא נראה. יאללה, בוא נלך נראה מה אנחנו יכולים לקרוא. אז אמר לנו ללכת לישון. חכה רגע, אורדר. אין, החנות סגורה, צריך ללכת לישון. יאללה. עכשיו אנחנו הולכים לישון, יש לנו 3 ימים להשיג 3,000 צפיות. ובכמה אנחנו עכשיו? 340. יאללה, לישון, לילה טוב חברים. לילה. שמע, יש לי רעיון, אוקיי? בוקר טוב. חברים, יש לנו עוד יום אחד עכשיו ללכת ולמצוא פה, הנה, אומרים לנו ביי אקוויפמנט, אחי, אומרים לנו לקלוט חרא. בוא נראה מה יש בחנות. הנה, סתכל מה, פרו פלשלייט, אחי, פלר. מה זה פלר? מה זה אומר פלר? אני נראה לי אקנה את זה. מדיקל, זה האגר. מיקרופון. אימוץ, בוא, אנחנו קנות אימוץ. בום מייק. מה זה בום? יאללה חברים. מה זה? מה אתה קונה? אני נראה לי אקנה את הפלשלייט הזה. לא, זה אתה 2. השתמשת בכסף שלנו. לא השתמשת בזה עוד לא, הנה. אני עושה כלי, חכה, פלר אחי, בוא ניקח. בוא ניקח גם פלאש הנה. אחד, אני אהיה עם פלאש. קניתי פלר. אין לנו כסף טוב. מה זה? או, דפק. רחפן. רחפני. רחפן. תראו חברים, תראו איזה חזק. הנה, הנה הפלר שלנו. יש לי פלר. אני אהיה עם פנס. זה נראה לי יעשה שם. תשמור את זה. יש לך שם פנס, למה זרקת את הפנס שלך? לא, קח את הפלר, לא מחר למה? תביא את הפלר. שמע, קח, בוא תוכנית, אוקיי? נו. אני בחוץ, אתה מביא את המפלצת לבחוץ, ואני כל הדרך מצלם אותה. יאללה בוא. אתה לא צריך לצלם, אתה רק צריך להתמקד ולהביא את המפלצת יאללה. לבחוץ. סבבה? יורדים למים, חברים. אני גם אחכה לך או בחללית או בחוץ, כדי שאם נצטרך לברוח, אז אתה יודע. בוא נראה, אולי הפעם. קבל את זה חתיך, אני אחרי נעשה סלפי. מה זה סלפי? אותי אתה צריך לצלם פה. טוב, יאללה, אתה יודע את התוכנית. לא מתקרבת נזרוק על הפלר. אתה מאחוריי? בוא איתי. לא, אני בחללית. לא, תבוא איתי. חללית, בוא איתי, בוא. אבל אמרנו, אחי, תוציא אותה לבחוץ, אחי, יש לי עליה פלאש, זום, מה שאתה רוצה. יום, חייתי רגע משהו שם. הנה, אני רואה שם משהו בחלון. מלא חברים, תעזרו לי. מה זה שבאים על המפלצת, תשכחו לשים לייק וסאב. הופה, הנה, אני רואה משהו זז נראה לי. לא, זה אתה. אתה רואה אותי נראה. אורל, אני לא מפלצת. בוא, לא נראה לי שיש כאן משהו. סגרתי את הדלת של הזה, אני פותח אותה כשיש משהו, אוקיי? בוא, אורל, בוא. תגיד לי שמשהו רץ, אוקיי? תגיד לי שמשהו בא אליך, ושאתה בורח אני פותח את הדלת. אוקיי? אין פה כלום. אני פה בפנים, אין פה כלום, בוא. אז תצלם, תעשה גם אתה תצלם במצלמה. תצלם גם אחי, כי נראה לי זה גם מפחיד שהם רואים בבית. אני בא. בוא נחזור למעלה. רגע, למה? תצלם קצת את הבית בפנים אחי. איפה יש לי מצלמה? אין לי מצלמה. אין לו לקחת מצלמה? אין, יש אחת. באמת? כן. אז בוא נביא לך את שלי, תגיד לי מתי לפתוח. טוב. למה סגרת את הדלת? פה הצופים רוצים לראות משהו. בוא איתי. הדרפתי לך.
אין, לא צריך. יש לך איך אני מציין את עצמי? 78% חמצן, ואתה התרחקת מהחללית 40 מטר. אבל זה מה שאמרתי. את הצעדים בשתי? לא, אני שומע משהו זז. אני שומע קולות של יצור. איך אני... אורן, איך אני... תחזור לחללית, אחי, יש משהו מסביב לחללית. אני בא. בואו חברים, בואו נראה אם יש משהו פה. תפתח לי את הדלת, תפתח. לא, זה משהו מסביב לחללית, אני אומר לך. אין פה כלום. מה הקולות? טוב, תפתח לי את הדלת, בוא. תתחיל גם אני עליך. אומר לך, נשמע קולות. אין פה כלום. תגיד, איך אני משנה את המצלמה לכיוון שלי? הנה, הנה, יש שם משהו. תפתח, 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 תפתח. יש שם מה משהו. קרה? יש שם משהו שנמצא. שרץ אליך? הוא ראה אותי ורץ עליי וברחתי אחורה. צילמת אותו? כן. אז זהו, תחבב, בוא נחזור. איך אני מכבה את המצלמה? אתה לוחץ לפט קליק עוד פעם. זהו, נראה לי. קח אותה. טוב, שנעלה... לא, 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 לא צריך. קרוב נראה לי. תביא את המצלמה. רגע. שים את זה פה. אתה מדריב את המצלמה בפנים. אוקיי. השתמשת בפלר? לא. בואו נראה מה יצא לנו מהסרטון חברים. כמה זמן לוקח את זה? תראו בינתיים איזה עולם יפה. או, הנה, נראה לי. לא נראה לי. זה הפסיק לעשות רעשים. הפסיק. כמה זמן לוקח לי? אורל, תראה את הפרצוף שלך, תראה איזה פרצוף. איזה חיוך. אני מתכופף פה. כאן אין סופלרים. לא, זה פנס. פה יהיה קאטות של איזה אחר הזה, יהיה מוכן, כי אני כוח מסכנים לחנוק אותו ב3 שנים. הופה, זה או, מוכן. הנה. תגיד, רגע, 3, 2, 1. יאללה חברים, הנה זה מוכן. תביא את הנה הדיסק. הדיסק, חברים. תביא את הדיסק. תראו. לא Give me רוצה disk. לקבל. תביא את הדיסק. לא, אני מעלה את זה. תביא את הדיסק. הכל קרדיט עליי, בוא נראה מה יצא לך פה בסרטון. מתחיל להיות צפיות, 4, 5, 6, 7, 8. חברים, הנה ככה. אל תשכחו לשתף את הסרטון, שיהיה לנו גם צפיות. אם אתם רוצים שאנחנו נמשיך לעלות סרטונים כאלה, ואם אתם רוצים שהמפלצת בלנדר לא תבוא אליכם. או הנה. אנחנו נמשיך לשחק משחקים מצחיקים. תראו איזה... רגע, למה רצה? כאן רצה בחזרה? כן, כאן אתה אמרת לי שיש משהו מסביב. זה נראה לי אם תאי AFK זה עושה רעשים מוזרים. יכול להיות. טוב, כרגע יש לנו 120 צפיות. חברים, הנה אתם רואים, אל תשכחו ככה לשים רדי... רגע, מה? הנה, עכשיו ראיתי את המפלצת. איפה? רגע, חכה. אתה תראה אותו בצד שם. ראית? לא. משהו קטן, מוזר כזה קטן. שהשתגע עליי, בא לרוץ אליי וקפץ. ואז עלינו חזרה למעלה. אבל הסרטון נראה לי פחות מוצלח מהקודם. כאילו, כאן. כן. בסדר, לא נורא. 180. לא נורא. אוקיי, יאללה, בוא לישון. לישון? בוא לא נבזבז את הכסף.
כן, כן. אותה שיטה, אתה נכנס, מצלם את הבית. וואו, איזה מטורף איך אתה ישן, אורן. יאללה. לילה טוב. הולכים לישון. יוראי. קיצר, אותה תוכנית, כן? כן. תעשה לי שיתוף. את זה אני אעשה כת שאמרתי את זה. למה? ככה. אתה רוצה לראות מה שם אורן תפחד? יאללה חברים, יום חדש עלה על פנינו. מצלמה. עכשיו תגיד את זה, רק עכשיו תגיד את זה. יאללה חברים, יום חדש עלה על פנינו. יאללה. בוא לא נקנה כלום בחנות. לצאת פה למשימה, תראה איזה גרדן יפה אחי, אני טיפחתי, אני בניתי, אני יושב פה על הבן. בטח, רק אתה בוא כבר, בוא. לא תכנס. אנסי. גם אני יכול. יאללה, הגענו. נפתח את זה. יואו, אזור חדש. זה אזור שלא היינו בו. טוב, מעולה. בתוך הבניין כבר? יש פה ליה, כן, אני עולה בו. מה זה כאילו, אתר בנייה? זהי. וואו, זה עלייה גבוהה. כרגע אני לא רואה כלום, אני. אם פתאום משהו קופץ עליי, אני פשוט מתאבד וקופץ. שאני יכול לעלות בלעדיך. לא, אתה עושה את זה. למה? ככה. אני פה לגג של הבניין. יש לה 85% חמצן. אתה יודע, אבל יש לי 16% במצלמה. תחזור, נראה לי. נגמר לי אחוזים במצלמה, כן. היא באה. אם עכשיו אתה רואה משהו אחר, אני באמת שאני מאוד מצחוק. דווקא, פתח. אתה מול הדלת? כן, די מול הדלת. היה צריך לעשות וריף. אני לא מול הדלת. אני כן מול הדלת. שלום. סגור את הדלת. אחי, ראיתי שם משהו. בסדר, אין אחוז במצלמה גם ככה. יאללה, חזרה לאדמה. יאללה, שמיים. שמיימה. מה זה? איפה? למה כל הזה נראה כזה לא מפחיד? וכשאתה נכנס מתחת לאדמה, הכל פשוט משתן. רגע, נראה אם אני אקפוץ מפה. איפה? רגע. קפוץ מכאן, בוא נראה מה יקרה. איזה, קלה אותי. אני קלה בפנים מופה, הנה. בוא נראה אם יש לך אומץ, קפוץ למטה. בוא נראה מה יש שם. 360. פשוט קופץ בסלואו מושן. ומת. שלא. לא, השתגרתי בו. מה זה הבית הזה? השתגרתי בתוך ביטון. ראיתי? מיני בית כזה. ראיתי. השתגרתי שם, מה? הבית שלה. פה. ראיתי לי מאחורה. הדיסק הזה שלי. לא, אבל אני אעלה את הסרטון. החברים מן הסרטון הבא. עכשיו חייבים לקבל צפיות טובות הפעם. הוא היה במקום נטוש, כבר מלא זמן. יאללה, אחי, בוא נראה. אתה פשוט תראה אותי ככה חצי שעה עולה. רגע. בואו... לא רואה, בוא נעשה שנקת שמות אחותי. נראה לי. מה? נראה לי, אתה יודע. לא נורא, נעשה קאט שם. לא חזרתי. אוקיי.
נעשה קאט. אוקיי. 3, הופה חברים. הנה, חברים. 80 עולה לנו צפיות פה. 80 צפיות, לא אחי. הסרטון הראשון היה יותר טוב כי היה בבלנדר. כן. תראה, זה פשוט, אתה רואה אותי ככה עולה עד שהגעתי כאן לגג, ואז תצלם מהגג. דרך הגג. אתה יכול לקפוץ בלי לחטוף פול דמג'? אני לא יודע. אז ראיתי כאן, עשיתי לצלם את זה. מה? פה תעזור לזה לראות אם יש שם משהו ואין שם כלום. אני יודע אחי שמשהו מסתובב שם, אני פשוט לא יודע מה. אני פשוט... יש שם ירידה למטה, בתוך המבנה. למה לא ירדת אז? $12 אחי. לא יודע. בסדר, יאללה בוא. חדש. אתה לא חייב להפעיל את המצלמה דלוקה כל הזמן, אתה גם יכול לפעמים לכבות אותה, לחסוך סוללה. בסדר, אז מה? רק אם אתה רואה מפלצת, אתה יכול להראות אותה. מה זה? הפסדנו. לא הצלחנו. סוף העצוב הזה. לא יודע. כל החלום. אוי. יום אחד. למה אתה נתקרב במדרגות שם? תן את המצלמה, תן. ככה זה מהר ספידרן, יאללה ספידרן. יאללה, חברים, עכשיו הולכים לעשות את זה זריז. לא פק, אתה רוצה רק את המצלמה? פוק. טוב. יאללה. מה אתה עושה? הספמתי את זה. שוב פעם, בלנדר הולך לתקוף אותנו על ההתחלה. רק אם אני אראה משהו מעניין אני אצא. בוא איתי הפעם בוא איתי. אני פה, לא יוצא כאן. היית מת. אני אפרד שהוא יהרוג אותי הבלנדר הזה. אז סגר את הדלת. לא, אל תסגור, שאם אני צריך לבוא ולראות. אל תדאג. יאללה, אני נכנס פנימה, ימות, מקסימום אני אמות. צלם קצת מתוך הבניין, לרוב צלם את המפלצות. אין פה מפלצות, זאת הבעיה. לצלם קצת מהבניין כזה, בקטנה. יש כאן ירידה, מה זה ירידה? וואו. יאללה, אתה הולך, ואב, אתה לא יודע איפה אתה הולך. מה? אתה הולך, אתה לא יודע איפה אתה הולך. אימא, להורד. הגעתי לאזור מפחיד ממש. אתה הולך למרתף. למה? יותר לי אני במרתף. אני חוזר למעלה. למה? מספיק תוכן. זהו. אין מספיק תוכן. מספיק בשבילם. עד שאתה מוצא מפלצת. אין פה אבל אז כלום. תישאר בחוץ. תישאר מחוץ לבניין עד שאתה מוצא מפלצת. אין פה כרגע כלום. שום דבר. לא שמעתי. צעדים שלי. יש כאן משהו. אני. לא, יש כאן משהו. לא, אין פה כלום. מורד, אתה שומע את הצעדים שלי. יש שם משהו צועק. מה יש לכם? אתה חולה? לא רואה. חברים, ההורים מתחיל לחלום לי פה דברים. אין פה כלום, אני פה בחוץ. ואין כאן כלום ויש... מה זה? התעלפתי. רגע, מה? למה לחצת? אוי! זה הרג אותי. אה! זה גאון אתה. שלי! טוב. הוספיטל ביל! טוב. חברים. שלום על הבית חולים, אחי.
זה היה סרטון להיום. תודה אם שצפיתם. נהנתם, ותודה, לראות את ותגידו לי האמת. אם נהנתם. והאם אתם רוצים להמשיך לראות את המשחק הזה, תרשמו בתגובות. תרשמו את שמות של משחקים אתם רוצים לשחק, אל תשכחו לשים לייק וסאב בסרטון. ויאללה, ביי.